באתי לחזור הביתה. יום לפני הלכתי לקבל עיסוי תאילנדי. ופתאום הגיע מטפל, לא מטפלת, שבדרך כלל שמטפלות. הוא עשה לי עיסוי של 1.5 שעות. שאחרי העיסוי, וגם תוך כדי העיסוי, הרגשתי שזה שונה לגמרי מכל עיסוי תאילנדי שהיה לי. ואחרי העיסוי פשוט התחילו לרדת לי דמעות. ובכיתי איזה 1.5 שעות. ואני אומרת, אבל מה זה קשור לטיפול? ומה זה בכלל? אני לא הייתי בוכה, אני לא הייתי ילדה שבוכה. אני למדתי מגיל צעיר לא לבכות. היה לי איזה משהו רגשי שעברתי שהפסקתי לבכות בגללו מאז. וזה פתח איזשהו פתח שלא הבנתי מה קרה לי שם. ויום למחרת חזרתי לארץ.